טוב, לפני שאנחנו עוברים לשלב הבא או לפרק הבא, שתי נקודות קטנות. מה שעשינו בדוגמאות האלה אפשר לבצע על דוגמאות הרבה יותר מסובכות. כוחות מכאן ומכאן, מומנטים מרכזיים, מומנטים כמו שראינו כאן, שנקראים מומנטים מרוכזים וכך הלאה. כל זה יהיה לכם בתרגילי הבית. כוחות מכאן, מומנטים מכאן, אני משאיר את זה לתרגילים. מה שכן אני רוצה להדגיש זה את הדבר הבא, שהרחבה של הדברים האלה הם בעיות תלת-ממדיות. זאת אומרת, הקורה היא עשויה לא רק בצורה כזאת, אלא יכולה לעשות גם כזאת, ככה, ככה וככה. ואז נניח שמופעל פה כוח איזשהו, ככה או ככה, ככה או מומנט. כל קטע כזה, בכל קטע יש את ה-X שלו, את ה-X שלו ואת ה-X שלו. וכל קטע צריך לעשות לחוד. ויותר מזה, בכל X כזה, הקורה נראית ככה. פה יש הקורה, יש מומנט כזה, כפיפה, ויש גם מומנט כזה, כפיפה. זאת אומרת שהקורה יכולה להתכופף, אם היא עומדת ככה, היא יכולה להתכופף ככה, כן? ומכאן, ככה. כל מה שעושים זה את זה לחוד ואת זה לחוד. זה הכל. ואחר כך מרכיבים אחד על השני. דוגמה לשימוש בבעיות כאלה, אתם יכולים לראות בציור פה, או בתצלום הזה. זה תצלום של התקן מיקרו-מכני. נו, מה זה התפילה הזאת? אתם מתפעלים כל הזמן. זה קטע רק של חזן. יש חזן וקהל יחד. לא, זה קטע של החזן. מה שאתם רואים כאן זה בעצם חיישן. חיישן שבקצה שלו יש ארבע נקודות חישה. אתם רואים את ארבעת המשולשים האלה שהם כמו, יוצרים כמו פירמידה שהיא לא סגורה. היא לא סגורה ככה שיש ארבעה שפיצים שם. עכשיו, ברגע שנוגעים בכל אחד מארבעה השפיצים האלה, זה משפיע על השקיעה של כל המשטח הפירמידי הזה בצורה כזאת שהוא יכול להסתובב, כן? לשקוע וכך הלאה. כל האפשרויות יש. כל הפירמידה הזאת קשורה בארבע חוטים או כאלה, אתם רואים? ועכשיו, תארו לעצמכם שאם אתם מפעילים פה כוח, אז מה קורה לקורה הזאת? זה בדיוק חלק מהקורה שדיברנו עליה, שהיא הולכת לא ישר, אלא ככה, ככה, ויש מקרים ש... ולכן פה, אם רוצים לתאר את מהלך הכוחות והמומנטים בקורה הזאת, מוכרחים לעשות את האנליזה היותר הרב-ממדית. מדוע זה כל כך חשוב? כי הנקודות הכי מסוכנות, שאם החיישן הזה עובד, כן, הוא הולך, הדבר הזה, אם תהפכו אותו, הוא יורד על משטח ומתחיל לנסוע. ואיך שהוא נוסע על המשטח, הכוחות על הארבעה השפיצים האלה משתנים תוך כדי התזוזה. וזה שולח סיגנלים או אותות למערכת שבודקת את זה, איך מתנועע כל הדבר הזה. ומהאותות האלה אפשר לדעת המון אינפורמציה על מה הפרופיל של המשטח ומה האלסטיות שלו. זאת אומרת, כמה הוא גמיש או קשיח. כן?
אז עכשיו המכשיר הזה, כל הדבר הזה, כל הריבוע הגדול הזה, כל זה, זה ריבוע של בערך, שגודלו אולי שערה של בן אדם. קוטר. זאת אומרת, אתם יכולים לתאר לעצמכם שהחיישן הזה, או כן, יכול לחוש פה תזוזות, תנועות, של עד כדי אנגסטרומים. זאת אומרת, אם איזה, הוא נתקל באיזה משטח שיש לו עוד שרשרת אטומית, פחות שרשרת אטומית, הוא מרגיש את זה. הוא סורק את המשטחים? כן, הוא סורק את המשטח ומגלה כל מיני דברים עליו. ומה זה עשוי החומרים? החומרים האלה, הדבר הזה עשוי משכבה של סיליקון. זה כמו שבב. ואיך זה עשוי? מנדפים, לוקחים משטח שעליו הכל עשוי, משטח בסיס, שמים את זה בתוך תא וקום, בצד שמים קצת סיליקון, מחממים, ואז חלק מהאטומים של הסיליקון מתעדה ומתחיל לטייל לו במרחב, בתוך החלל. ובאחד הטיולים הוא נוגע במשטח. ברגע שהוא נוגע, זה מצב שיווי משקל יותר יציב בשבילו, מה שנקרא, והוא נשאר שם. בא החבר שלו, הופ, מתיישב גם לידו. אבל אז הם מסתדרים בצורה של גביש בודד. שורות שורות, כי ככה הכי נוח להם. בסדר? יש להם חופש לבחור. הם מטיילים ככה, והופ, נופלים איפה שהכי נוח. ואז יוצא שכאשר זה מצטבר, מחכים מספיק זמן, מצטבר ונוצרת שכבה אחידה, שעשויה מגביש בודד, שורות ישרות וכו'. וזה יש לו תכונות מצוינות. ואחר כך עושים עם זה כל מיני דברים. יש שכבה כזאת, ויש שיטות לא שיבוב, כן? לא חותכים את זה, אלא שיטות שממיסים חתיכות או אזורים מסוימים בתוך השכבה הזאת, ויוצרים כל מיני צורות. ואת המשולשים האלה ייצרו בשיטות האלה. לא במחרטה, לא בקרסומת, שום דבר. בסדר? המתקן הזה, או המכונה הזאת, קוראים לה Atomic Force Microscope, AFM. ובפקולטה יש לנו אחד כזה. ועל המכשיר הזה הממציאים קיבלו פרס נובל לפיזיקה. פרס נובל בפיזיקה. זוג אחד. אמריקאי. והם פיתחו את זה לפני סדר גודל של 17-18 שנה. בסדר? כמובן שיש, אפשר לעשות עם זה הרבה יותר אנליזות, אפשר למשל לבדוק את הרטט של הדבר הזה. אתם רואים, אתם מתארים לעצמכם שנותנים לזה מכה פה, זה מתחיל לרטוט, נכון? ועם הסיגנל הזה של התדירות של הרטט הזה, אפשר לעשות הרבה דברים. איך התדירות משתנה כאשר הוא נוגע במשטח כזה או אחר? הרבה אינפורמציה הם מוציאים מזה, וחלק מהאינפורמציה גם לא יודעים מה לעשות עם זה. כי המתמטיקה והאנשי המכניקה עדיין יש להם דיסק מלא עם רעשים כאלה, והם מחכים למישהו שיבצע מחקר שיקח את הרעשים האלה ויגיד מה זה אומר. כן? זה הכל מכניקה. אוקיי. עכשיו נחזור הנה, ואני רוצה להגיד מילה על הסופרפוזיציה. תכף. אנחנו תיארנו שתי בעיות פשוטות של קורה. פעם אחת מופעל עליה כוח במרכז, או לא במרכז, זה במקום כלשהו בקורה. ופעם אחת מופעל מומנט במקום כלשהו בקורה. מצאנו גם את התגובות בכל מקרה, וגם
את המומנטים וכוחות הגזירה בכל חתך. עכשיו, אם תיקחו בעיה של אותה קורה, שעליה מופעל גם זה וגם זה, כל אחד במקום אחר, אפשר יהיה לפתור את הבעיה הזאת, או הפתרון של הבעיה הזאת, יהיה סכום הפתרונות של שתי הבעיות הקדמות. זה כמו להגיד, הפתרון של A ועוד B שווה הפתרון של A ועוד הפתרון של B. זו תכונה שנקראת התכונה הלינארית. אם F של A ועוד B שווה F של A ועוד F של B, הפונקציה F יכולה להיות רק לינארית. התכונה של הליניאריות הזאת מאפשרת לנו לקחת סט של פתרונות שמצאנו אותם לחוד, ואיתם לפתור את כל הקומבינציה האפשרית של הפתרונות האלה. אז תארו לעצמכם שאם אני פותר פעם אחת בשביל כוח בודד, אז אני יכול איתו לפתור שני כוחות. ואם אני עושה על מומנט בודד, אני יכול שני מומנטים. ואם יש לי גם כוח וגם מומנט, אני יכול כל קומבינציה של כוח ומומנט. זה משהו מצוין. מה זה נותן? זה נותן שאומרים לך, הנה, זה הפתרון לכוח ומומנט ועוד דבר שנדבר עליו כרגע, ואלה אבני היסוד. את זה אני יכול לשים בטבלה, בתוך הנדבוק, ולהגיד, הנה הטבלה, פה יש לך פתרונות של בעיות יסוד. אתה כמהנדס, יש לך בעיה יותר מסובכת? תמצא רק את הדרך להרכיב אותם אחד מהשנייה, ואז אתה בעצם מחבר פתרונות ולא פותר בעיות. התכונה הזאת שנובעת מהליניאריות, קוראים לה סופרפוזיציה. כי אתה סופר, אתה עושה על, אתה בונה על. בסדר? סופרפוזישן זה כמו מקום או עמדה. אז זה כמו, זה בא מהדבר הזה, אומר, אם אתה, עמדתך יחסית להוא זה A, וה-O יחסית לך זה B, אז אתה יחסית להוא זה A ועוד B. בגלל זה סופר פוזיציה. עכשיו, יש עוד דבר אחד, או עוד צורת עומס אחת, שאנחנו לא יכולים לתאר. בשלב זה, על ידי כוח לחוד או מומנט לחוד. והצורת עומס הזה נקראת צורה מפולגת או distributed. נקרא לזה עומס מחולק או מפוזר. או אני לא יודע, באנגלית זה distributed forces. אז נחזור שוב פעם לקורה שלנו. ושוב פעם נשים פה RA ו-RB. אבל אנחנו נרצה להתחשב עכשיו, או למצוא את RA ואת RB, או את כל מה שרצינו קודם, כאשר הכוח שפועל על הקורה הם כוחות מפולגים או מפורסים, או מפורס. זאת אומרת, הדוגמה הקלאסית לדבר כזה זה מה הכוחות הפנימיים או התגובות עקב משקל עצמי. זאת אומרת, נניח שהקורה הזאת, המשקל העצמי שלה הוא חלק רציני בבעיה. כן?
כמו בבנייה, זה מאוד מאוד מפותח. כן, תמיד יש בעיה של כמה, מה המרחק בין העמודים האפשרי, כדי שהתקרה לא תיפול. למה היא תיפול? בגלל משקל עצמי. אז תמיד יש בעיה, למשל, באצטדיון. אתה רוצה לעשות אצטדיון גדול, מקורה. למה אפשר לקרות את כולו? אתה צריך לשים עמוד באמצע. זאת אומרת, קשה לשחקנים, יש עמוד באמצע. אז אם ככה, מה שעושים, זה מכסים רק חלק. כן? במיוחד זה מפתח גדול. אבל במקום מסוים, מצאו לזה פטנט. מה עשו? זה ראיתי בקנדה. יש אולם ענקי של, זה לא כדורגל, אבל אפשר לשחק בו הרבה משחקים. אולם ענקי, והוא בנוי בצורה כזאת שהתקרה היא פשוט, עשויה מבד. קצת חזק, אבל בד. שבאופן הרגיל, אם אתה שם אותו, אז הבד נופל למטה. אבל מה? זה הכל סגור. ויש משאבות שמכניסות לחץ אוויר פנימה. ומספיק, מתברר שמספיק שינוי לחץ קטן מאוד, כדי שכל הגג הזה יתרומם. עכשיו, איך דואגים לזה שהאוויר לא יצא החוצה? יש דלתות מסתובבות, פשוט מאוד. כל האנשים נכנסים דרך דלתות מסתובבות. ואז, כמעט, אין לך בעצם הגבלה של ממדים. כן? יש בעיה כמובן בחורף, בגלל שזה בקנדה, בחורף יש ערימת שלג על זה, כן? אז כל, תראו לעצמם גג כזה, ומצטבר שלג, ושם זה גם כן, השלג הוא כמו משקל עצמי. כמו כאן, משקל עצמי. אז דואגים לחמם את זה, כל מיני פטנטים. בכל אופן, זה כשאני מספר סיפור, דמיינים שקטים, אז אני, זה מושך אותי לספר עוד סיפורים, אבל אני מוכרח לעצור באיזה מקום, אז אין לי ברירה, נמשיך בחומר. אז יש לנו את הבעיה הזאת פה, שיש כוח שהוא לא מופעל מרוכז עם משקולת, אלא שהוא מפורס. מה זאת, מתארים אותו בצורה כזאת. אם זה משקל עצמי, עקב משקל עצמי, אז הנה יש לנו. ככה מצטטים עומס מפורס קבוע. ועומס מפורס קבוע זה נותן קונוטציה של משקל עצמי. מתי זה יהיה משקל עצמי ולא עומס קבוע? אם למשל הקורה הזאת תהיה עשויה מגוף כזה שהחתך שלו לא קבוע לאורך X, אלא נניח הולך ונהיה רחב. אז ברור שפיסת משקל באזור הזה תשקול יותר מאשר פיסת משקל באזור הזה. ואז אני צריך לעשות במקום קו כזה, קו אלכסוני. וגם על זה נדבר. אבל כרגע אני מתמקד בדבר הקבוע הזה, שבדרך כלל מסמנים אותו ב-Q קטן. ועכשיו המטרה שלי זה לדעת או למצוא, כמו בפעמים הקודמות, א', מה התגובות, וב', מה הכוחות והמומנטים הפנימיים. אז אנחנו כבר חמושים בידע שלנו מקודם, ועכשיו זה ילך קצת יותר מהר. אז אנחנו אומרים RA פלוס RB שווה QL. ואם עושים מומנטים סביב הנקודה RA, ברור שמוצאים ש-RA הוא כמו RB והוא חצי QL. כי זה סימטרי, כן? אז יוצא ש-RA שווה RB שווה QL חלקי 2. וזה פתרנו את הבעיה של התורשה.
תגובות. עכשיו יש לנו פה, רואים כבר שזה פשוט, יש לנו רק אזור אחד. לא שני אזורים כמו קודם. כן? אז בואו נחתוך באיזה X. שוב, פה יהיה V של X, ופה יהיה M של X. והכיוונים זה כמו קודם, זה יהיה E1 וזה יהיה E3. ועכשיו אתם אולי קצת רואים מדוע זה נוח לי, כי E1 תמיד זה החתך, מהחתך החוצה. כן? שומרים על הכלל הזה. והשלוש הוא למטה, בגלל שאם V הזה יהיה חיובי, אני תמיד יודע שזה למטה. בדרך כלל קורות, יש איזה מובן כשאתה אומר שהכוח על הקורה הוא חיובי, אז בדרך כלל זה למטה. כי בדרך כלל קורות סובלות מה? משקל, עומס. אז לוקחים את רוב המקרים ואומרים, אם ברוב המקרים זה פועל למטה, אז בואו נגדיר כיוון חיובי למטה. אז זה ה-E3. בסדר? למה, מאיפה ה-3? זה גם היסטוריה. 1 ו-2 זה XY. XY זה כמו שולחן XY, כן? אז Z זה תמיד ניצב, אנכי. אז אנחנו שומרים בערך על זה, ואתם יכולים לשים פה אינדקסים. איזה שאתם רוצים. בכל מקרה, זאת או זה הדיאגרמת גוף חופשי של הקטע X. דיאגרמת גוף חופשי, עוד פעם, אתה לוקח קטע ומסמן עליו את כל הכוחות ומומנטים האפשריים. עוד לפני הפתרון. אתה לא יודע שמישהו מהם צריך את אפס. טוב, אז אם ככה, פה יש לנו את Q, ואנחנו נדאג עכשיו שהקטע הזה יהיה בשיווי משקל. סכום הכוחות יהיה ככה, RA מינוס QX מינוס VX, V של X שווה 0. עכשיו, רגע, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. ה-Q הזה, אתם מתארים לעצמכם שה-Q הזה זה לא כל העומס. זה לא העומס. כי אם זה היה כל העומס, אז העומס הזה היה תלוי באורך הקורה. ואני רוצה לשים פה משהו שיגיד לי משהו על העומס שהוא בלתי תלוי באורך הקורה. בדיוק. אז מה שאנחנו עושים, ה-Q הזה, זה איזשהו כוח ליחידת אורך. זה היחידות שלו. בעוד שכוח רגיל, ה-F או ה-V, זה ניוטונים, ה-Q זה ניוטון למטר. ולכן, הכוח שפועל פה, זה Q כפול X. זה הכוחות. מה המומנטים? מה סכום המומנטים? זה יהיה mx, m של x, מינוס r כפול x, פלוס, ועכשיו פה יש לנו משהו חדש. אנחנו צריכים לחשב את המומנט של הכוח המפורס הזה סביב הנקודה הזאת. זה אנחנו לא יודעים לעשות. איך עושים את זה? מסתכלים, לוקחים, מתוך זה לוקחים קטע קטן, שהמקום שלו, נניח נקרא למקום שלו הזה איזשהו כסי. וה...
הגודל של הקטע הזה, פה נקרא לו דיקסי. רק סימנתי. ועכשיו אומרים את הדבר הבא. הגובה של הקטע הכחול הזה זה Q. נכון? ואנחנו רוצים לשאול איזה מומנט סביב הנקודה הזאת תורם הקטע הכחול. התרומה של הקטע הכחול היא Q כפול DC, זה ה-Q כפול DC, זה הכוח שעצור בתוך הקטע הכחול. אם אני אכפיל את זה בזרוע, שזה Xc, אני אקבל בדיוק את התרומה של הקטע הזה למומנט סביב הציר הזה. זה זה. או אני יכול להגיד שבמקום שזה, הרי זה, זה, זה גודל אינפיניטסימלי, אז אני קורא לזה, כמו לקרוא לזה DM. במקום M של כל זה, זה יהיה ה-DM. עכשיו, כדי לדעת מה התרומה של כל הקטעים, מכאן עד כאן, אני מסכם. ואם אני מסכם, אני עושה אינטגרל. מ-X שווה 0, עד X שווה X, נכון. אולי זה חוצפה שאיזה מקצוע אחר נכנס פה, אבל מה לעשות? לאט לאט בחומר ייכנסו הרבה מקצועות. אז זה ועוד זה ועוד זה, עכשיו זה שווה לאפס. עכשיו תשימו לב שקיבלנו איזה בונוס בתיאור הזה, משום שכאן עוד לא אמרנו מה הצורה של Q. Q הוא פונקציה של ה-X הזה, נכון? במקרה שלנו, משקל עצמי זה הפונקציה קבועה. זאת אומרת, ה-Q הזה קבוע, ולכן אני מוציא אותו מהאינטגרל. נכון? אבל אם תיתן לי איזה פונקציה אחרת של Xc, גם על זה אני יכול לעשות אינטגרל. כלומר, זה לא מפחיד כבר. זה לא מפחיד אם כאן, במקום Q קבוע, יהיה Q פונקציה כלשהי. אבל נמשיך בשביל המקרה הזה. אז אמרנו, אם Q קבוע, הוא יוצא החוצה, ואינטגרל של Xc... זאת אומרת, אם זה קורה, אם זה רומס שהוא לא ישר? כן. אז אם זה קבוע, אז Q יוצא החוצה, אינטגרל של Xc, זה x בריבוע חלקי 2, מ-0 עד x, זה x בריבוע חלקי 2. זהו. זאת אומרת ש-mx מינוס rx פלוס q x בריבוע חלקי 2 שווה 0. בבקשה? ra. a. ולכן n של x שווה qx בריבוע חלקי 2, סליחה, מינוס qx בריבוע חלקי 2 פלוס rax. ומכאן אנחנו מוצאים את ה-v, v של x שווה RA מינוס QX. אז אני רק ממסגר את שתי הפונקציות האלה. ועכשיו אנחנו הולכים לצייר אותם. אז הנה יש לנו ה-X, את שני הפילוגים, V של X זה RA מינוס QX. אז ב-x שווה 0 זה RA, ואם x שווה L,
אז פה יש Q כפול L. אז RA מינוס Q כפול L, L זה מינוס RA. זאת אומרת שפה יש לי פילוג כזה, פילוג כוחות זירה. עכשיו המומנטים. בבקשה? זה? זה המשוואה הזאת. יש לו שיפוע שלילי, זה מינוס Q. הוא מתחיל בגודל, ב-X שווה 0 הוא RA. הנה RA. ב-X שווה L, ב-X שווה L זה RA מינוס QL. אבל אתה רואה ש-RA בעצמו זה QL חלקי 2. אז RA מינוס QL זה מינוס QL חלקי 2. אז מה שפה צריך את RA, פה צריך את מינוס RA. RA זה QL חלקי 2, אז פה זה מינוס QL חלקי 2. עכשיו פה MX יוצא משוואה ריבועית, לא לינארית. עכשיו נראה מה קורה איתה. ב-X שווה 0 זה 0. ב-X שווה L זה צריך להיות מה? מה המומנט ב-X שווה L? 0, נכון? אז גם פה זה 0. זה משוואה ריבועית, איזה פרבולה. אז צריך עוד נקודה. מה הנקודה הכי טובה להסתכל עליה? באמצע, באמצע, כי זה סימטרי הרי, נכון? אז הנה, האמצע. ועכשיו שמים פה X שווה L חלקי 2. אז ב-X שווה L חלקי 2 זה יוצא מינוס QL בריבוע חלקי 2, חלקי 8, סליחה, פלוס RA שזה QL חלקי 2 כפול X שזה L חלקי 2. אז זה מינוס שמינית פלוס רבע QL בריבוע. אז זה שמינית. מינוס שמינית פלוס רבע. אז פה זה יהיה גודל שמינית QL בריבוע. זאת אומרת, בקורה כזאת, המקום שזה הכי מקופף, שהכי מסוכן, כמובן שזה באמצע. וזה הערך המומנטי שלו. שמינית QL בריבוע. וגם מבחינת מימדית זה מתאים, כי המומנט זה ניוטון מטר. ו-Q זה ניוטון חלקי מטר. כפול מטר בריבוע, ניוטון מטר.